עקורים מרצועת עזה לעבר ישראל, זה נראה שזה מגיע משום מקום, למרות שיש קורונה בעזה שמרימה את הראש, ולמרות שהכסף הקטרי נכנס בזמן, ויש הסבר אחר כנראה לאותם שיגורים שמגיעים מרצועת עזה. מצטרף אלינו כתבנו אליאור לוי, שלום אליאור. בוקר טוב, אלכסנדר. טוב, אליאור, אז למה בעצם קשורים השיגורים האלה? זה לא קשור לא לכסף הקטרי ולא לדברים שאולי התרגלנו לפני כמה זמן. נכון, הסיפור שבעצם התחיל להתחמם בעזה בסוף השבוע שעבר, גם ביום חמישי, גם ביום שישי, רקטה בודדת, כל פעם שנורית פחות או יותר באותה שעה לעבר עוטף עזה, תמיד אגב לשטחים פתוחים. הסיפור אחר, הסיפור בעצם מדבר על קרב שמתנהל בין צהל, אגב גם הלילה, לבין חמאס. הקרב הזה קשור לבחירות הפלסטיניות, לפרלמנט הפלסטיני. אני מזכיר, בעוד קצת יותר מחודש, במידה והן לא יבוטלו, התקיימו בחירות לפרלמנט הפלסטיני אחרי 15 שנים. עכשיו, למה זה קשור לעזה? מאז בעצם שהחלו הקמפיינים של פתח, של חמאס, של שאר הסיעות שמתמודדות שם, בעצם חמאס גם נכנס לאירוע בישראל, רואה בעצם את מה שהיא לא ראתה הרבה מאוד זמן, וזה תשתיות אזרחיות של חמאס שבעצם יוצאות החוצה אל האור, יוצאות מהארון ומנהלות קמפיין גם במסגדים, גם בתוך דיוואן, אם זה חדרי כנסים כאלה של, שנמצאים בכפרים, בערים, של חמולות מסוימות, ובעצם חמאס מרים את הראש שלו בצורה הזאת בדרך אזרחית. אבל ישראל לא מאפשרת בדרך כלל לחמאס לעשות את זה, ולכן היא בעצם נמצאת פה בסוג של בעיה, האם היא בעצם נותנת לחמאס להמשיך את מה שהוא עושה היום, כלומר קמפיין ולהראות ודגלים, אתם יודעים, עם כל מה שמשתמע מכך, או שבעצם היא מונעת ממנו, ישראל מחליטה למנוע את זה, ואז בעצם נתבצעים המון המון מעצרים של בחירי חמאס בחודש וחצי האחרונים, וחמאס איים לפני והוא מאיים גם עכשיו, שאם ישראל תשבש את הבחירות לפרלמנט הפלסטיני, כלומר גם בגדה, חמאס מצידו ישבש את החיים של ישראל כאן. זה דברים אגב שיחיא סינואר אמר, לא אז לאן זה מתנקז, אליאור? הרי ישראל לא תיסוג בגלל האיומים האלה של חמאס, או בגלל הרקטות, שיגורי הרקטות האלה שמהווים מסר. תראי, לגבי הלא תיסוג יש דיון, אני אספר לך משהו פיקנטרי. חודש לפני הבחירות בישראל, כאן אצלנו, סינואר בא ואמר, אם אתם תשבשו את הבחירות אצלנו, אנחנו נשבש את הבחירות אצלכם, כלומר את יום הבחירות. מה קרה? בחודש הזה ישראל הפסיקה לחלוטין את המעצרים של אנשי חמאס בגדה, ובעצם נתנה את השקט הזה כדי בעצם לייצר שקט גם בארץ, וכדי שחמאס לא ישבש את יום הבחירות. תחשבי מה היה קורה לו ביום הבחירות או יום לפני הבחירות היה נפתח סבב מעזה. זה היה יוצר פה בוקה ובולקה. בישראל העדיפו שלא להיכנס לפינה הזאת, שהפסיקו את המעצרים, אבל עוד באותו לילה, בזמן שסופרים את הקלפיות אחרי הבחירות, כבר צהל ביצע גל מעצרים מאוד מאוד גדול בגדה נגד חמאס, ולכן ישראל בעצם עוצרת ולא עוצרת בהתאם לאינטרסים שלה. אגב, הלילה ישראל עוצרת את אחד מראשי חמאס בגדה, בכיר בטול כרם, מתבצע חיפוש מאוד מאוד מסיבי בבית שלו, יוצאים משם ככה תמונות של דברים ש... את יודעת, הפכו בעצם את הבית, אבל זה מתנהל בעצם בכל לילה מאז הבחירות בישראל, ויכול להיות שאם זה יימשך והבחירות לא יבוטלו, אני מדבר על הבחירות לפרלמנט הפלסטיני, כן. אם הן לא יבוטלו, אנחנו עלולים לתחילתה של הסלמה מול רצועת עזה. אוקיי, אליאור לוי, תודה רבה לך שעשית לנו קצת סדר בדברים, ששוב, עלולים לבלבל אותנו כשאנחנו מחפשים את האינטרסים של חמאס. תודה רבה, תודה אליאור.